זוג שודדים לבושים כסמוראים שולפים חרב יפנית בפיצוצייה בבאר שבע. זו לא התחלה של הבדיחה, זהו שוד לא מוצלח. אלמוג בוקר עם התיעוד. הכירו את הסמוראים גרסת באר שבע. תשע וחצי בערב, תחילת חודש מאי, נכנסים שני החשודים, כשאחד מהם לבוש כמיטב המסורת היפנית בתוספת כפייה, ובידו חרב שבאמצעותה הוא מאיים על בעל הפיצוצייה שיעביר לו את כל הכסף שיש בקופה. אלא שאז מתברר שמדובר בשודדי צעצוע. בעל הפיצוצייה שולף אקדח אוויר, והחרב המונפת צונחת מיד למטה. בעל המקום מאיים על השניים בחזרה, וכמו לוחם מנוסה, מוריד את אחד החשודים לקרקע ומצמיד את האקדח לראשו. השודד שאוחז בחרב בורח החוצה, כשהוא מסנן לעברו, אנחנו עוד נחזור, אתה עוד תצטער שתפסת אותנו. מדובר בבחור צעיר ללא עבר פלילי, שזאת פעם ראשונה שהוא מסתבך עם החוק, ורק מתוך מצוקה כלכלית, לא מתוך אידיאולוגיה של פשיעה. השניים נמלטים, אבל החוקרים והבלשים של משטרת באר שבע שהוזקו למקום לא ויתרו. הם אספו ראיות בזירה, ובשבוע שעבר ניתוח הממצאים הוביל לאחד החשודים, צעיר בן 20 מערערה שלאחרונה, הוגש נגדו כתב אישום בגין קשירת קשר לביצוע פשע וניסיון שוד בנסיבות מחמירות. עכשיו הוא מבלה במעצר, את החלוק והחרב הוא כבר נאלץ להשאיר בבית.